ובכל דז הראשון בארבע עשר יום לחודש פסח לעוני ובחמישה עשר יום לחודש הזה חג שבעת ימים מצות יאכל ביום הראשון מקרא קודש כל מלאכת עבודה לא תעשו. ויקרבתם איש עולה לאדוני פרים בנבקר שניים ועיל אחד ושבעה כבשים בני שנה תמימים יהיו לכם. ומנחתם פסולת בלולב השמן שלושה עשרונים לפר ושני עשרונים לעיל תעשו. עשרון עשרון תעשה לכבש האחד לשבעת הכבשים וזכיר חטאת אחד לכפר עליכם. מי לבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד תעשו את אלה תעשו ליום שבעת ימים לחם אשר ריח ניחוח לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכור. וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכת עבודה לא תעשו.